هيدي ما ماشي معلوم. لونه مي Even comfort to life, still breathing, standing up every
בבית ספר ראיתי הרבה מסגנים, בבית ספר ברטוב. עוד 300 מטרים. בכיכר, המשך ישר. המשך ישר. מפה באנו. תראי, אפשר גם מפה, גם מפה. בואו נראה, זה דפוק או אוי? זה נכון. זה אותו דבר, גם צבע סנורק. בעוד 1.2 קילומטרים. בכיכר צבע יציאה הראשונה אל 5233. אנחנו יכולים פה ועוד שם היה איפה נכנסנו. בעוד 300 מטרים בכיכר צבע יציאה הראשונה. בכיכר צבע יציאה הראשונה אל 5233. נקודה 1 קילומטרים. בכיכר, המשך ישר. בעוד 300 מטרים פני ימינה באמצעות שני הנתיבים הימניים. יותר קדימה פני ימינה אל 444 כפר סבא. אנחנו עושים איפה בעוד 3.1 קילומטרים פני שמאלה אל 55 כוכב יאיר, טייבה.